אני מבקש להודות לשרה מירי רגב שדחפה בכל הכוח את כל הפרויקטים התחבורתיים בשומרון וגם את הפרויקט הזה של התאורה עם 130 קילומטר בשומרון שהוארו ומוארים, זה אומר שבעוד שנה 80% מכבישי השומרון מוארים. אני רוצה להודות למשפחות השכולות ולראשי הרשויות ששבתו רעב כדי להגיע לרגע הזה של כבישים עוקפים ותאורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מתרגש פעמיים, קודם כל כי אנחנו הולכים פרויקט אדיר, פרויקט אחד הגדולים של 11 קילומטרים מצומת הפוך למגדלים עם 360 עמודים בעלות של 13 מיליון שקלים, חלום שהופך למציאות, גם תושבי מגדלים, גם בקעת הירדן וגם כל אזור גב הר לב השומרון. יישוב מגדלים מתפתח מאוד כציר בין תפוח לבקעה. הדבר הזה של התאורה זה לא יאומן, וברוך השם זה קורה, אז באמת תודה רבה. הפרויקט מאירים את השומרון תפס תאוצה מאוד גדולה. קיבלתי החלטה ויישמנו את זה, ואני מאוד שמחה שאנחנו נמצאים פה בשלב נוסף בשומרון, מאירים את הקטע שמחבר בין השומרון לבקעה, מתוך הבנה שהתושבים ביהודה ושומרון צריכים לחיות בצורה איכותית ובטיחותית. ואני חייבת להגיד כאן מילה טובה על יוסי, שעושה כאן עבודה מצוינת, באמת, הוא נודני גדול. הוא לא מוותר, הוא לא מוותר. הוא עושה עבודה מצוינת למען ההתיישבות היהודית בכלל ולמען השומרון בפרט. ואני רוצה להגיד לך, יוסי, שזה תענוג לעבוד איתך. אעביר מסר שאנחנו בעזרת השם נגיע למיליון כאן ביהודה ושומרון. וכדי להגיע למיליון צריך לאפשר לאנשים להגיע בבטחה. פה אנחנו מעלים אור, תרתי משמע, אורות פיזיים ואורות של יישוב הארץ, כי בסוף אנחנו מוכוונים למיליון אזרחים כאן בשומרון.